תשעה באב כבר מאחרינו, ואנחנו כבר עם הפנים קדימה לט"ו באב. בשבת הזאת חל יום ט"ו באב, יום של שידוכים, דיברנו על זה בשבוע שעבר, הבאנו את הגמרא בדף ל' עמוד ב' ממסכת תענית, שם הגמרא דיברה באריכות גדולה על הסוגיה הזאת של ט"ו באב, ולכן לא נחזור על הדברים. היום אנחנו הולכים לדבר על סוגיה שקשורה קצת לענייני שידוכים, קצת, לא באופן ישיר, אבל קצת, ו... שאלה שנשאלתי, שו"ת מרכבות ארגמן חלק ח' באבן העזר, שאלה מדהימה. אני חושב שהיא שאלה הלכה למעשה. נשאלתי על ידי אחד הרבנים פה בירושלים, וכמובן, כמובן, כמו תמיד הם דואגים להגיד לי לא לפרסם את השם שלהם כשהם שואלים אותי שאלות, אז אני לא מפרסם את השם שלו כי אני נאמן להבטחה שלי, אבל הוא שאל אותי שיש לו אחד מהבחורים בישיבה, בחור צעיר, שקדן להפליא, מתמיד, השכם והערב, אתה מוצא אותו בבית כנסת, כמו שאמרו על רבן יוחנן בן זכאי, בדף כ"ח עמוד א' ממסכת סוכה, שלא היה אדם שבא לפניו לבית המדרש, ולא היה אדם שנשאר אחריו בבית מדרש, הוא היה ראשון, הוא היה אחרון, ומבלעדיו אין מתמיד ושקדן כמוהו, ו... יש לו כישרונות מבורכים לבחור הזה, הוא זכרן פנומנלי, יושב, לומד, הוא יודע לפלפל, סיני ועוקר הרים, ומעיד על עצמו גם שאין לו ערעורי עבירה. שלהגיד דבר כזה על בן אדם שהוא מעיד על עצמו, סימן שבאמת יש כאן אדם מאוד גדול, אם הוא לא מערער בעבירות. בהמשך השיעור, אם יישאר לנו זמן, אנחנו נדבר בעדות הזאת, אם אני נאמנת או לא נאמנת, אני נוטה להאמין לו, ואני אבאר את הדברים בהמשך השיעור. אבל על כל פנים, זה הסוגיה. בחור שקדן, מתמיד, משכם וערב, בעל כישרונות מבורכים, זכרן פנומנלי, סיני ועוקר הרים, מעיד על עצמו שאין לו בכלל ערעורי עבירה, האם מותר לו לסמוך על דברי השולחן ערוך, סימן א', סעיף ד', באבן העזר? מרן פוסק בלשון הזאת, מי שחשקה נפשו בתורה כבן עזאי תמיד, ונדבק בה כל ימיו, ולא נשא אישה, אין בידו עוון, והוא שלא יהיה יצרו מתגבר עליו. אם זה ככה, אני אומר, מה בכך? שולחן ערוך מפורש, הלכה מפורשת. אז מה, למה לא לסמוך על זה בנידון דידן? לא יודע, שאלתי את הראש הישיבה ששאל, אז מה אתה מסתפק? אם זה הלכה מפורשת בשולחן ערוך, אז מה אתה מסתפק? הנה, מי שחשקה נפשו בתורה כבן עזאי, אני לא יודע אם הבחור הזה זה בדיוק כמו בן עזאי, ותכף אנחנו נדבר בהגדרה מה זה, אבל אתה רואה מכאן שיש מציאות שאדם בוחר לא להתחתן, מתוך האילוצים האלה, הכישרונות האלה, הפלטפורמות האלה, האם להלכה ולמעשה יהיה מותר לו לא להתחתן ולשבת ולעסוק בתורה. הרי כל מי שיושב כאן ונשוי יודע שאישה זה כאב ראש. אישה זה כאב ראש, עד שחזל אומרים את זה, בלשון עדינה, אבל הם אומרים את זה, בדף למד במסכת קידושין דף חפתת. ריחיים על צווארו ויעסוק בתורה? בוודאי שאישה זה לטפל בה, זה לטפח אותה, זה לדבר איתה, זה להתמודד עם, עם המצבי רוח שלה, ולא רק זה, יש גם ילדים שצריך להתעסק איתם, עם החינוך שלהם, עם הגידול שלהם, עם הפרנסה שלהם. כל הדברים האלה שואבים את הבן אדם באופן מטאורי לעולם הזה, עם כמה שהוא רוצה להיות רבי שמעון במערה, אתה לא רבי שמעון במערה, ואתה נמצא שאתה נשוי עם אישה וילדים, מטופל בילדים, החיים הרבה יותר מורכבים והזמן נשאב לאישה ולילדים ולחיים ולפרנסה. האם אדם יהיה מותר לו לסמוך על ההלכה הזאת, אם הוא בהכרח עונה להגדרות האלה שנפשו חשקה בתורה ואין לו ערעורי עבירה? אז עד כאן הצגת הדברים, ובעזרת השם רבותיי, הולך לקחת אתכם למחוזות חדשים שלא ביקרנו בהם אף פעם כאן בשיעור הזה, ותתפלו לכל מיני פליות רבתיות שיש לנו. אנחנו לוקחים אתכם לטיול בפרדס, שימו חגורות, טיסה שלנו 778 כמו הקונפיטורה עומדת לטוס בשמי הפרדס, בשמי הפוסקים, נביא גם את רבנו הארי והמקובלים בסוף השיעור, ונראה מה הם סוברים בהגדרה הזאת, האם אדם יכול לסמוך על זה ולא לא לשאת אישה ולא להביא ילדים, רק מהנימוק חש
הגמרא אומרת שם כמה וכמה מאמרים בגנות מי שלא מביא, לא מביא ילדים. והגמרא מביאה שם כמה מאמרים, אני לא רוצה לפתוח את המאמרים ולהתחיל לפלפל אתכם בדברים שלא רלוונטיים לשיעור. תפתחו שם ותראו כמה חזל מדגישים את החשיבות להביא ילדים לשאת אישה כדרך כל הארץ. ובין כל המאמרים שם אנחנו מוצאים מאמר מאוד מעניין של בן עזאי. ובן עזאי אומר, מי שלא נשא אישה לא מביא ילדים, כאילו שופך דמים וממעט את הדמות. טוב, ההבנה של המאמר שלו זה צריך סיור בפני עצמו, אני לא רוצה להיכנס לזה. אתה רואה שבן עזאי גם הוא דיבר בגנות של מי שלא מביא ילדים. אמרו לו לבן עזאי, יש נאה דורש נאה מקיים. אחד אומר ועושה, יש נאה מקיים ואין נאה דורש. עושה ולא יודע לומר, אבל הוא עושה, העיקר זה העשייה. אלה הדברים אשר דיבר השם לעשות אותם, צריך לעשות. אתה בן עזאי נאה דורש ולא נאה מקיים? מה אתה אומר לנו מה צריך לעשות ואתה בעצמך לא עושה? איך אומר המדרש? כצעקתה באה אליי עשו. אם אתה נותן מוסר לאחרים אתה עושה בעצמך? רבי שמעון מלקיש אומר סמיך עמוד ב' בבא בתרא קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. לפני שאתה נותן מוסר לאחרים קודם תבדוק את עצמך. בן עזאי אומר אוי ואבוי, נו דרשה יפה, נו דרשת את זה שכאילו שופך דמי וממעט הדמות, אבל אתה בעצמך לא עושה? מה אתה נאה דורש ולא נאה מקיים? מה הוא מתרץ להם? אמר להם בן עזאי, מה אעשה ונפשי חשקה בתורה, אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. עד כאן הגמרא, זה מקור הסוגיה, ומכאן פתחתי את כל המפרשים שיש על זה, וכל המפרשים שיש על השולחן ערוך בזה, וראיתי נפלאות. אז קודם כל, תשובת בן עזאי הזאת צריכה לימוד. מה, אז מה אם נפשך חשקה בתורה? אז אל תניח תפילין. גם נפשך חשקה בתורה זה יותר מהתפילין. ממתי החשק של האדם קובע בעשיית המצוות? אתה חייב להניח תפילין לנענה נולה ולשבת בסוכה ולאכול מצה, אתה חייב גם לשאת אישה ולהביא ילדים. אז מה? מה הנימוק הזה? נפשי חשקה בתורה. אז מה אם חשקה בתורה? אז גם אל תניח תפילין ואל תשב בסוכה. מה אומר כאן בן עזאי שנפשי חשקה בתורה אז אני לא יכול לשאת אישה? אז מה ההבדל בין מצוות עשה של להביא ילדים לבין מצוות עשה של הנחת תפילין? גם את זה הוא יכל לפתור את עצמו מעצם זה שהוא אומר נפשי חשקה בתורה. באמת שראינו שהיו כאלה שפטרו את עצמם מהתפילה. רבי שמעון בר יוחאי, שבת דף יהודה א', אומרת הגמרא, רשב"י וחבריו היו פטורים מתפילה, כיוון שהם היו עוסקים בעניינים אחרים. שו"ת מרכבות ארגמן בחלק ח', אני כתבתי תשובה מעניינת מאוד. לא תמיד התשובות במרכבות ארגמן שהן דווקא הלכה למעשה. ושם פלפלתי עריכות גדולה, האם רבי שמעון בר יוחאי ניצל את הפטור הזה, או שמה פתאום, הוא היה פטור אבל הוא התפלל. והמסקנה הייתה שבוודאי הוא היה פטור והתפלל. למעט מתי מספר בזוהר שכתוב שם שהם ישבו יומיים שלמים ועסקו בתורה ולא ידעו אם זה יום אם זה לילה. אם הם עסקו בתורה ולא ידעו יומיים שלמים אם זה יום ולילה, בהכרח שהם לא התפללו. כי אם הם היו מתפללים, היו יודעים אם זה יום ולילה. ואם הם היו מתפללים, זה לא שהם עסקו יומיים ברציפות בתורה. ולכן, לפעמים כשהוא היה אנוס רבי שמעון, אולי הוא ניצל את הפטור הזה. כ"ח, מבא קמא, אנוס רחמנא פטרי. אבל, באופן כללי, הוא לא היה מנצל את הפטור, כי יש עניינים נשגבים בעצם התפילה ותיקונים שאי אפשר לעשות אותם על ידי התורה. זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד, שבת דף יוד. הערכתי בזה בכתובים. כשיצא הספר חלק ח' באור החיים תוכלו לראות את התשובה הזאת. על כל פנים, בן עזאי אומר אני לא יכול לשאת אישה, למה? אני נפשי חשקה בתורה. אז גם אל תניח תפילין, אז גם אל תתפלל. ולא ראינו שבן עזאי פטור מהתפילה. אולי בן עזאי הוא גם בכלל החברים של רבי שמעון? לא בטוח. כי בן עזאי היה תלמיד של רבי עקיבא. בדף י"ד עמוד ב' מסכת חגיגה, הגמרא אומרת שהם עלו לפרדס של עולם על יצירה. בן עזאי בן דומא, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא. אז בן עזאי היה תלמיד של רבי עקיבא. הוא גם היה משפחה שלו, תכף אני אדבר בזה. אז אתה רואה שהוא היה בתקופה שלו, רבי שמעון בר יוחאי היה בדור אחרי, שהיה רבי עקיבא הרבי של רבי שמעון בר יוחאי. אז אולי בן עזאי גם הוא היה לו איזה פטור, לא יודע. מצאתי תשובה, שאלה עצומה ביותר, אתם כולכם צריכים לשאול את השאלה הזאת. מה? אז מה אם נפשך חשקה בתורה? אז גם אל תניח תפילין ואל תשב בסוכה. מה אם נפשך חשקה בתורה?
חיפשתי וחיפשתי, וברוך השם, אומרת הגמרא בדעבב, מסכת מגילה, יגעת ומצאת אמן, ומצאתי לרבי צבי אלימלך מדינוב. אחד הדמויות המרתקות ביותר שעמדו לעולם החסידות, היה התלמיד החוזה מלובלין, רבו גילה לו שהוא משבט יששכר, ולכן הוא כתב את הספר הגדול שלו, שבו הוא התפרסם יותר מהכל, בני יששכר, והוא כתב את הספר הזה וקרא לו על שם השבט שהוא לקוח ממנו. יש לו ספר איגרא דפירקא, דברים נחמדים, יש לו חידושים על הרמב״ם. הספר שאני הכי מתחבר אליו של הרב מדינוב זה כמובן דרך פיקודיך. ספר מדהים ביופיו, שהוא לקח את כל התרי"ג מצוות, פילח אותם למחשבה, דיבור ומעשה, והסביר איך כל מצווה ומצווה יש לה חלק של מחשבה, חלק של דיבור, חלק של מעשה. לדאבון לב, לא כל הספר הגיע אלינו, ואין לנו את כל התרי"ג מצוות, אבל בנידון דידן אנחנו מדברים על מצוות פרו ורבו, וזה המצווה הראשונה בתורה, ולכן את החלק, את המצווה הזאת, כן יש בספר דרך פיקודיך. פתחתי את דרך פיקודיך של רבי צבי אלימלך מדינוב, לראות מה הוא כתב על המצווה הזאת של פרו ורבו. ושם בחלק של המעשה באות זין הוא מסביר יפה מה היה היתר של בן עזאי לבטל מצוות פרו ורבו. אז מה היה ההבדל? מה היה היתר שלו? הוא כותב כך: דווקא אם דבוק בתורה כבן עזאי, עד שעל ידי תשוקתו בתורה אי אפשר לו להפריד עצמו לחמם גופו לכוח המוליד. מה הוא אמר פה? לא, אין לו כוח גברה, זה מה שהוא אמר פה, הכי פשוט. אני קורא את זה עוד פעם, תקשיבו טוב. דווקא אם דבוק בתורה כבן עזאי, עד שעל ידי תשוקתו בתורה אי אפשר לו להפריד עצמו לחמם גופו לכוח המוליד. דברים יותר מבוארים הוא כתב באיגרא דפירקא על פרשת יתרו. בן עזאי אמר, מה אעשה ונפשי חשקה בתורה, ולכאורה מה תירוץ לבטל מצוות עשה דאורייתא? אלא תירוץ, והוא מסביר, דהנה אין יוכיחו את הסריס למה אינו עוסק בפרו ורבו, כי הוא סריס. ככה אדם הדבוק בתורה ובקונו מתבטל ממנו כוח הנשים, עם א', כן, נשים, כוח הנשים, היינו גברים בקיצור, ואי אפשר לו לעסוק. זה שאמר בן עזאי, מה אעשה, דבר זה אינו אפשר אצלי, שכל כך התרגלתי בתשוקת התורה עד שבטל ממני הרגש האנושי בחוש המישוש. בקיצור, מדובר פה על היתר נדיר לשיטתו, איזה אחד שכל כך עסק בתורה שהוא רואה אישה כמו ברבורים לבנים. קקי חבירי, אומרת הגמרא בברכות דף חף. אני פעם דיברתי עם איזה מישהו, לא מזמן, פה בארץ, דיברתי איתו, עברה בחורה, הוא מסתכל עליה. אמרתי לו, מה אתה מסתכל עליה? לא תטעו. הוא אומר לי, הרב, דומות לפניי כמו אווזים לבנים. אמרתי לו, שלא יצלו אותך יחד עם האווזים הלבנים. זהו. נו, מה, על מי אתה עובד? רבותיי, על מה הדקדוק שלו? על מה הדקדוק של הרב מדינוב? שאמר בן עזאי, מה אעשה? זה הדקדוק. מה אעשה ונפשי חשקה בתורה? מה זה מה אעשה? אני לא יכול לעשות. בפועל, אני רוצה לעשות, אני לא יכול לעשות. אין, אני רוצה ואני לא יכול. ומזה אני דקדקתי את המעשה שמובא בעבודי רבי נתן. בפרק ט"ז כתוב כך: כשהלך רבי עקיבא לרומי, שיגר לו האגמון שתי נשים יפות ביותר ורחצום וסיחום וקשתום, וישבו כל הלילה ליד רבי עקיבא להחתי אותו. זאת אומרת, תבוא אצלי, זאת אומרת, תבוא אצלי. ורבי עקיבא לא עשה כלום. בבוקר שתי הזונות הלכו לאגמון ואמרו לו, עדיף לנו המוות מהבחור הזה ששלחת אותנו אליו להפיל אותו. לא הצלחנו להפיל אותו, וזה פעם ראשונה בהיסטוריה שלא הצלחנו להפיל בחור, כי הוא הביא לו את הנשים הכי יפות, כל מי שרואה אותם מרי קרי במקום רק איך הם נראות. מיד קרא לרבי עקיבא ואמר לו, כלום לא עשית איתם דבר, וכי הם נעין יפות הם? אינם בנות אדם הם? אינם רחם נודף? אמר לו, רחם נודף! וזה הלשון של העבוד רבי נתן שאמר רבי עקיבא, ומה אעשה והיה רחן מגיע אליי קריח נבלות וטרפות. ואני מדקדק, ומה אעשה ומה אעשה? מה בן עזאי, כמו שהסביר אותו האיגרא דקקלה והדרך פיקודיך, לא היה כוח גברה, לא התעורר אליהם בכלל. בן עזאי, גם רבי עקיבא לא התעורר עליהם. זה לא שהוא התעורר והוא חשב, מה? שוב שנגח את הפרה ונמצא, הוא ברה בצדה ולא רצה להסתכל. הם היו, לא עשו לו כלום. מה אעשה וריח שלהם נודף כמו נבלות וטרפות. לא גירו אותו בכלל. אבל צריך להגיד שיש הבדל בין עזאי לבין רבי עקיבא. כי רבי עקיבא, מה אעשה היה על עבירה.
על שתי גויות מקושטות, אבל בן הזה יותר מזה, מה אעשה אפילו על מצווה, אפילו עם אישה שלא, הרי בגלל זה הוא לא התחתן, עם אישה לקיים מצוות עונה ולקיים מצוות פרו ורבו, הוא אמר מה אעשה, שזה מדרגה עוד יותר מנהלת, רבי עקיבא מן הסתם היה עם אשתו והיו לו גם ילדים, תוספות כותבים את זה מפורש בדף נ"ח במסכת בכורות של רבי עקיבא היה לילדים, איך? כן, כן, נכון, אז היו לו ילדים, אבל אצל בן הזית מדריעה עוד יותר גבוהה, מה אעשה אפילו במצוות לא היה מסוגל לעשות. אני רוצה לבאר את זה אולי ככה במאמר במוסגר, על פי מה שכותב הדואר פיקודי רש נון ח' עמוד ב', יש מצוות שיש ליצר הרע חלק בהם, כמו עונג שבת, כולם אוהבים עונג שבת, השאלה אם באמת אתה מענק את השבת או אתה מענק את עצמך, כי כתוב עונג שבת, לא עונג הקרס, עונג שבת. אז שבת מענגים לא רק על ידי מאכלים, שבת מענגים על ידי שירים, שבת מענגים על ידי תורה, שבת מענגים על ידי תפילה, על ידי התבודדות, על ידי שיחה, על ידי התבוננות, על ידי הרבה דברים, ככה מענגים את השבת, אבל את הקרס לא כתוב. אז יש מצוות שיש מהם עונג שהיצר הרע משתתף ביחד עם המצווה הזאת. אני חושב גם תלמוד תורה יש יצר הרע עם המצווה הזאת. הגמרא אומרת שבזכות היצר הרע זה זוהר. תולדות קוף למד ח' עמוד ב' כותב שם הזוהר שבזכות היצר הרע יש חדוות הדשמעת את ה... ההוא מתנצח, ההוא אומר אני, ההוא אומר אני, ההוא אומר ככה. יש מתיקות של היצר הרע בתוך הלימוד, יש דבר כזה. אבל האם, איזה עוד מצוות אתם מכירים שיש ליצר הרע חלק בהם? נו, מה? פרו ורבו מלאו את הארץ, זה המצווה עם הכי הרבה יצר הרע שיש בה, ולכן לפי היצר הרע הזה, זה היצר הרע שיהיה לילד. אתם זוכרים, הערכתי בזה שהסברתי לכם כאן בספר שלי מרכבות קודש, שהיצר הרע צריך לדעת איך לקחת את הטוב ממנו ואת הרע להשליך, ואם הוא לוקח גם את הרע ועם הרע הוא מביא את הילד, עשית את העוגה יחד עם היצר הרע, יהיה לו יצר רע חזק מאוד לילד הזה. על זה אמר אותו מכוער לרבי אלעזר בדף חף במסכת תענית, לך לאומן שעשאני, הוא דיבר על אבא שלו שעשה אותו בתאווה, בקליפה, ביצר הרע, בחשקים, בתאוות, בלי לשבור את עצמו, בלי לבלום את עצמו, בלי להתפלל לפני, בלי להתבודד לפני, בלי לצאת צדקה, ולכן הילד הזה יצא עם יצר הרע כזה גדול, עד שהמעשים המכוערים שלו היו ניכרים על הפנים שלו, קרת פניהם אנטבם, לכן אמר לו רבי אליעזר, לך לאומן כל בני עירך מכוערים כמותך, והוא אמר לו, לך לאומן שעשאני. אבא שלי עשה אותי ככה בתאווה בחשק, לכן אני יש לי תאווה וחשק. כל אחד יכול לבחון את זה פה, לצערי הרב זה בר בחינה ובר ביצוע, ואני בכוונה אומר לצערי, תראה כמה יצר הרע חזק שלך, תבין מי ישם. אז אני לא אומר שעכשיו אתה צריך ללכת לאבא שלך ולהגיד לו, מה, לא יכלת להתפלל עליי, לא יכלת זה, אבל לפחות את הדור הבא הלך, נגמר, לפחות הדור הקודם, הדור הבא. שהדור הבא יהיו עם פחות יצר הרע, עם פחות יצרים, עם פחות חשקים, ולכן אני אומר את זה קבל עם בעדה. ספר הזה מרכבות קודש, הוא ספר יסוד לכל מי שחייב להביא ילדים, מי שצריך להביא ילדים, שיקרא ויעשה מה שכתבתי שמה, כדי שלא יהיו לו ילדים שבבניקים, ילדים מלאים בתאווה. על כל פנים זה זוהר תולדות, קוף למד זין עמוד בתורר יצר הרע, נמצא פירייה ורבייה. המחטט, הגמרא אומרת שם עמוד ב', רצו חכמים להרוג את היצר הרע וחיפשו ביצה ולא מצאו מדן ועד באר שבע ביצה, אתה רואה שיצר הרע מביא פרייה ורבייה. עכשיו, בן עזאי כל כך הרבה למד תורה שגם את החלק הטוב של היצר הרע הוא מתק, ואז כבר הוא נהיה שאין לו כוח גברה, הוא לא יכול בכלל, מה אעשה? מה אני יכול לעשות? עד כדי כך למד בן עזאי. חידוש מצאתי לרבי יעקב יוסף הכהן. אני בטוח שאתם לא מכירים את הספר הזה, כי ספרדים בדרך כלל לא לומדים חסידות, אבל זה ספר חסידות מובהק. תולדות יעקב יוסף, פרשת בראשית מצווה א', ככה הוא כותב: שמעתי בשם קדמון אחד שזהו שאמרו ביבמות סמך ד', שאבות הקדושים כולם היו עקרים. איך היו עקרים? מצד וקותם בו יתברך ובתורתו לא נמצא בם תאוות המשגל, ככה הוא כותב. זאת אומרת, הם היו כל כך דבוקים בבורא, וזה מה שאמרו שהאבות היו עקרים. לדידי זה קשה, הרי מהגמרה שהוא מביא יבמות סמך ד' כתוב ששרה ואברהם טומטומים היו, לא היה לה אפילו רחם. ותהי שרה יעקרה אין לבלד, אם עקרה בטח אין לבלד, גם רחם לא היה לה. מצד זה לא יכלה להביא ילדים. ואברהם הוא היה טומטום, טומטום זה אחד שהוא לא זכר, אין לו שם זכר, אין לו שם נקבה. זה כמו מסורס. אז על זה, בגלל זה הם לא הביאו ילדים, לא בגלל שלאברהם לא היה תאווה. לא בגלל שליצחק לא היה תאווה. לכן הדברים מחודשים,
זה קצת בנוי על אותו רעיון של הדרך פיקודיך על בן עזאי, שגם בן עזאי לא הביא ילדים בגלל שלא היה לו תאווה, כמו שהוא אומר מה אעשה, אבל עם בן עזאי קיבלתי, אבל עם האורתות הקדושים, לפחות עם אברהם זה מאוד מחודש מה שהוא כותב. בכל מקרה, עד כאן יצא שבן עזאי פטור ממצוות פרו ורבו בגלל שהוא אנוס, הגוף שלו אנוס, אז מה אתה רוצה, להתחתן עם אישה? יש אנשים, תדעו לכם, בדור הזה אנשים סובלים בצרות איומות ונוראות, ובא אליי איזה אחד שפשוט לא יכול, לא, על, איך, איך הפוסקים קוראים לזה בלשון עדינה, על ביתו ישען ולא יעמוד, כך קוראים לזה הפוסקים. לא מסוגל, אין שום דבר, לא מועיל לו בכלום, הוא פשוט מת, האיבר מת. כן, אחד כזה, תקרא לזה סריס בלשון חזל. והוא בחור יפה, צעיר, בן 22, נראה טוב, כולם רוצות להתחתן איתו, והוא לא מעיז להתחתן איתם, כי הוא לא יכול לעשות כלום. הלכו לרופאים, הלכו לפסיכולוגים, הלכו לאורולוגים, הלכו למה שאתם לא רוצים, כלום, אין, בחור מת. האם הבחור הזה יכול להתחתן? הוא לא יכול לקיים, אשתו בוודאי תבגוד תחתיו. למה דיברנו על זה שבוע שעבר, שהיא מעדיפה קו ותפלות ולא תשעה קבים לפרישות, נכון? דווקא פעלת מסכת סוטה. שאלה, אני שואל ככה, על כל המהלך הזה קושיה, על כל המהלך הזה קושיה, מה הקושיה? כתובות סמך ג' מובא שבן עזאי כן התחתן, כן התחתן, מה עם הבת של רבי עקיבא? וגם בדף ד' עמוד ב' במסכת סוטה כתוב שנשא וגירש, אז הוא כן יכל לחמם את עצמו למצווה, אז מה כותב הדרך פיקודיך שלא יכל לחמם את עצמו למצווה? אז מה צריך לענות? שהוא התחתן, ראה שהוא לא יכול לחמם את עצמו למצווה, ואז גירש, נכון? זה הכי, הכי, הכי קלאסי. אולי גם צריך להביא לזה סיוע, מלשון בגמרא בסוטה, והיא בית אימא נסב ופריש אבא. התחתן וגירש, לא מוכח שהוא בעל, לא מוכח שהיה פה כלום, נכון? אז הנה ככה תירצנו את הדרך פיקודיך, יפה, הוא מחזיק לנו עכשיו טובה, כן, הוא יצא לקראתנו כשאנחנו ניפרים בעזרת השם, אז הוא יבוא לקבל את פנינו. טוב, נסו, פרק יהודו ת', נחלקו חכמים כמה זמן זה ביעה כדי הערה. עכשיו להסביר לכם מה זה הערה, ממש לא הזמן, ממש לא הזמן. איך להסביר לכם מה זה ביעה כדי הערה? לא רוצה להיכנס לזה, זה בכלל לא הזמן. שמואל אמר, כמו אדם שם אצבע על השפתיים, השפתיים קצת נכנסות, זה נקרא הערה. רב חלק אמר, זה הכנסת העטרה. כמה זה, כמה זמן זה לוקח? מחלוקת מביא שם המדרש, כמובן שנפקמינה לעניין קראת, לעניין תיקונים, לעניין, הכל זה כאילו הייתה פה ביארגיה לכל דבר. עכשיו, הנפקמינה תהיה לעניין תיקוני הנפש, אם הוא חייב תיקון, כמובן שהוא חייב תיקון, אם הוא חייב קראת, הוא חייב קראת, כל הסוגיות האלה, רק שם אצבע על השפתיים, נכנסו קצת השפתיים, זה נקרא ביעה לשיטתו, ואחד אמר לו, כדעת הכנסת התרה. נחלקו החכמים והביאו כמה שיטות, כמה זמן זה, כמה הביעה הזאת שלה לוקחת, אומרת המדרש, ובן עזאי אומר, כדי לשתות כוס של רביעית. כמה זמן לקח לשתות רביעית? ככה זמן. אמר רבי יוחנן, כל אחד ואחד מהחכמים שנתן שיעור, שיער בעצמו. שואל את הגמרא, ובן עזאי שלא נשא אישה מימיו, איך הוא ידע? הגמרא, בעל ופירש. וואט? בעל ופירש. אז בעל, אז לא כמו הדרך פיקודיך שכותב שעל ביתו ישען ולא יעמוד, כן בעל, אז כגופו כן יכול להתחמם למצווה, אז קושייה. נראה לי שהדרך פיקודיך חזר בחזרה לגן עדן לפני שהוא בא לקבל את פנינו. אולי צריך לתרץ אותו ולומר שבהתחלה בן עזאי הוא היה צעיר, הוא התחתן, הוא כן יכל לבעול, ואחר כך התעלה למדרגה שלא היה מסוגל כבר, אז ממילא ככה, כששאלו אותו למה אתה לא מתחתן, אז זה אחרי שהוא כבר, אחרי שהוא כבר הרגיש בעצמו מה אעשה, אני לא יכול. בהתחלה הייתי יכול, אחר כך המשכתי ללמוד, התקדשתי, למדתי קבלה, למדתי זוהר, עליתי לפרדס שבעולם היצירה עם רבי עקיבא, התקדשתי, הזדקחתי, הגמרא אומרת בדף ממתת ממסכת קידושין, האומר, התקדשי לי על מנת שאני תלמיד, אין אומרים כבן עזאי כבן זומה, כי שתי אלה היו גדולי ישראל, בן עזאי ובן זומה. אלא אומרים כל אחד, כל תלמיד שיודע בכל מקום ששואלים אותו, ואפילו במסכת קלה. דף נונחת עמוד א' מסכת בכורות, בן עזאי אומר, כל חכמי ישראל לפניי כקליפת השום חוץ מהקרח הזה. הוא מדבר על השוור שלו, על רבי עקיבא שהיה קרח.
כל חכמי ישראל לפניי כקליפת השום. אתה מבין שמדובר פה על אדם גדול? אביי ורבא במרחבי השס אומרים, הרי אני כבן עזאי בשוקי טבריה, בדף חפתת מסכת מנחות, רש"י כותב שמה, שבן עזאי היה מגיע לשוק של טבריה, רעש, בלגן, מסריח, אומר לו, זה סחורה מסריחה, אומר לו, זה יקרן, אומר לו, אתה גנב בן גנב אתה, אומר לו, לא, אתה, הייתי פה אתמול, לא ראית, רעש, שוק, שוק, שוקי טבריה, צ'יקו בן דוד נמצא שם, שוק, מה תעשה? אבל בן עזאי כשהיה מגיע לשוק, דעתו הייתה מיושבת עליו, והיה אומר, היו כולם קופצים עליו עם שאלות, והיה עונה להם, זה חושן משפט, זה אבן העזר, זה בוקד דתמן, זה הנחות מזוזה, זה פסול, זה תמה, זה לחתחיל, זה, אתה מבין שמדובר טוב? בן עזאי, אביי ורבא לא העיזו לומר, הרי אני כבן עזאי בבית מדרש, כי בבית מדרש הוא היה אריה דבילאה, אבל מה הם אמרו? הרי אני כבן הזית בשוקי טבריה. על זה אני עוד מסוגל להיות כמוהו, אבל כמו הבית מדרש אני לא מסוגל. אתה מבין שמדובר על אדם גדול, דף ממתת מסכת קידושי סוטה. מי שמת בטעם בן הזית, בטלו השקדנים. אין יותר שקדנים בתורה. אתה מבין שהיה לו שקידה מיוחדת, הייתה לו הבנה מיוחדת, והוא נפטר בגיל 18, אפילו לא ישמח לרבי. המפתה לחסידה, ואומרת הגמרא בחגיגה י' עמוד ב' 8 שורות מלמטה, תנו רבנן ארבע נכנסו לפרדס, בן עזאי, בן זומאי, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא, בן זומא, הציץ ונפגע ומת. מת, עליו נאמר, יקר בעיני השם המפתה לחסידיו. אפילו קוראים אותו השם פרטי שלו שמעון, אפילו לא קוראים שלו בשם פרטי שלו, אלא על שם אבא שלו בן עזאי, אפילו לא אומרים רבי. עוד לא הוסמך אפילו לרבי. תבינו כמה, איזה מעלה עצומה הייתה לבחור הזה, שהוא היה עצום וגדול. אז עכשיו, אולי נוכל לתרץ תרד דרך פיקודיך, שדרך פיקודיך מדבר על אחר כך, ובהתחלה הוא כן הצליח לבעול, כמו שאומר המדרש, איך ידע כמה זה זמן הערה? בעל ופירש. טוב, יכול להיות. כדגמי הגמרא, כך פוסק להלכה רמב״ם. הנשר הגדול בהלכות אישות בפרק תתווה והלכה ג' זה הלשון, הלכה פסוקה ברמב״ם. מי שחשקה נפשו בתורה תמיד, ושגע בה כבן עזאי, ונדבק בה כל ימיו, ולא נשא אישה, אין בידו עוון. והוא שלא יתגבר יצרו עליו, אבל אם יצרו מתגבר, חייב לשאת אישה, אפילו היו לו בנים, שמה יבוא לידי ערעור. זאת אומרת, אפילו היו לו בנים, ואשתו כבר מתה, ויש לו ערעורים, חייב עוד הפעם להתחתן כדי שלא יהיו לו ערעורים. מי שיש לו ערעורים, זה SOS חתונה, לפני שאתה מאבד את העולם הבא שלך, כי אתה לא תצליח, יצר הרע הרבה יותר חזק ממך. וגם אם תלמד תורה הרבה, יצר הרע הרבה יותר חזק ממך. ועד רבה, כל הגדול מחברו יצרו הגדול ממנו, סוכה, דף נון ב', ממילא חייב אדם להתחתן ולצאת אישה, ויש אומרים דף סמך ב' בית יבמות, נשא אישה בילדותו, נשא אישה בזקנותו, שלא יעמוד אדם בלי אישה. ומרן השולחן ערוך שלוש נשים נשא, מרחו שלוש נשים נשא, רבי חיים ויטל, רבי חיים בן עטר, שני נשים נשא, שתי נשים הוא נשא. היו הרבה מחכמי ישראל שנשאו שתי נשים או שלוש נשים או יותר, כדי לא להישאר רווק ולהישאר בלי אישה, כדי שלא יבוא לידי עבירה. כך פוסק הרמב״ם. מרן הולך כמוהו או לא הולך כמוהו? מה לא? אני קראתי את זה את ההלכה, ככה פתחתי את השיעור עם ההלכה הזאת. סימן א', סעיף ד', אבן העזר, את אותה לשון מעתיק מרן באבן העזר, מי שחשקה נפשו בתורה כבן עזאי, אין לו ערעורים, פטור. אין לו אבון אם הוא לא נושא אישה. בפשטות, הבחור אצלנו, שהתקשר אליי הראש ישיבה הזה לפני חודש, הבחור הזה בנידון שלנו עונה על כל הקריטריונים. חשקה נפשו בתורה, יש לו עוד כישרונות מבורכים, יש לו זיכרון פנומנלי, הוא עצום בלימוד, הוא שקדן להפלי, הוא מעיד על עצמו שאין לו ערעורים. למה לא? למה לא? למה להגיד לו שהוא צריך להתחתן? הרי זה הלכה פסוקה ברמב״ם, והלכה פסוקה בשולחן ערוך, ומרן לא אומר ויש חולקים, אין! זה הלכה בלי מחלוקת, והוא מביא את זה פסיקתה. עכשיו, מה תענה? מה תענה? מה, אתה הולך כמו מרן, לא? אז לינן בתר שלולי דגלימתה דמרן, תמיד מרן, מרן! אם היה רק ברמב״ם, אז הייתי אומר, טוב, המרן לא הביא את זה להלכה. הביא להלכה! והוא גם לא כתב יש חולקים, הוא לא כתב יש מי שאומר, הוא לא כתב יש אומרים, בסתם, וככה ההלכה. אז מה הבעיה להתיר את זה? אני לא מבין מה הבעיה להתיר את זה. אם יש כאן את כל הקריטריונים, למה אנחנו נהיה יותר צדיקים מצדיקים? שאלה, לא אכחיד מה שכתב הרב יחיאל אפשטיין בערוך השולחן, שמה, בסעיף י' ד', כותב, פשיטה שמדרגה כזאת לא מצוי כלל וכלל בדורנו. וגם בזמן חכמי השס היה בן עזאי אחד ואין שני לו, ובהכרח לומר שלא היה ביכולתו לפרוש מן התורה, תקשיבו טוב עכשיו, ואפשר שהייתה לו סכנת נפשות אם היה פורש בתורה. הבנת מה הוא כותב?
הוא היה מאבד את הדעת, היה משתגע, היה מתאבד, אם הוא היה עוזב את התורה רגע אחד. אולי דומה לזה דף ג' עמוד ב' ששורות מלמטה עבודה זרה, מה ידכתיב תעשה אדם כתגע הים, הדגים פורשים מהים מיד מתים, אף ישראל פורשים מהתורה מיד מתים, אבל כאן אתה מדבר על מדרגה עצומה, פורש מהתורה ומשתגע? כנראה שהוא, אתה מבין שהיה קשה לו, היה קשה לו, היה קשה לו. מה היה קשה לערוך השולחן? מה היה קשה לו? למה לא עושים את זה? תעשו את זה, מה? לא חשקה נפשכם בתורה? תעשו את זה, למה? אז בצר לו, הוא לא הביא את הדרך פיקודיך, וכנראה הוא לא ראה את הדרך פיקודיך, שמדבר שבן עזאי לא היה לו כוח גברה, ולכן הוא לא התחתן. אבל באין מנוס, הוא פירש שמדובר פה על סכנת נפשות. ככה הוא מפרש, שמדובר על סכנת נפשות. לדידי, זה דוחק עצום. אם מדובר על סכנת נפשות, איפה השולחן ארוך שיכתוב את זה? איפה? כל הנושא כלים, תז, ריף, ראש, אין מגן אברהם שם. נו, איפה כל המפרשים? איפה כל המפרשים נעלמו? וברמב״ם, כל נושא כליו, על כסף משנה, המגיד משנה, איפה כולם? למה אף אחד לא דיבר על סכנת נפשות? עד שבא הגאון הרב ערוך השולחן, והוא חידש שמדובר כאן על סכנת נפשות. את אותה שאלה אפשר להגיד גם על הדרך פיקודיך. מאיפה הוא הביא את החידוש הזה שבן עזאי היה בלי כוח גברה? הרי זה לא מפורש בכלל בגמרא, לא מפורש במפרשים, לא בראשונים. דרך פיקודיך, עם כל הכבוד, הוא אחרון, ערוך השולחן הוא אחרון, מכל הראשונים בפשט הדברים, משמע שזה מותר. לא הבנתי מאיפה החידוש הזה, ובכלל אני לא מבין את ערוך השולחן. מה החידוש אצל בן עזאי שהיה כאן סכנת נפשות? כל התורה כולה נדחית גם בשביל סכנת נפשות, אז מה היתר של בן עזאי? כאילו, חזל אומרים, אתה יודע? לבן עזאי היה היתר לא להתחתן. אתה יודע מה היתר שלו? כי היה כאן סכנת נפשות. מה החידוש? בכל דבר שיש סכנת נפשות, כל התורה נדחית, חוץ מגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, בדף חפי, במסכת פסחים. אני לא מבין מה הוא מחדש כאן הדרך הערוך השולחן, עד שבאמת נשארתי עליו בצריך עיון, ואני לא יודע לתרץ אותו. אני מודה שהרבה מהאחרונים מסתייגו מההלכה הזאת, וניסו ללכת בין הטיפות, להוציא את ההלכה הזאת הצידה בשום אופן, שכולם התחתנו. יאללה לחתונה, תחתן. ולמה היה קשה להם? קודם כל, אולי יש אנשים שיגידו, אני כמו בן עזאי, והוא כמו בן עזאי. נכון. ברגע שהוא מפסיק ללמוד, הוא משתגע. אז אני אומר, אז זהו, נכון, זה לא, זה רק, זה מה שהוא מנסה להגיד, שזה היתר צר רק לבן עזאי, ואין ללמוד ממנו לאף אחד. ולעומת זאת, הדרך פיקודיך יגיד שזה היתר למי שהוא אימפוטנט, או בלי כוח גברה, שהוא פטור מלייסט אישה, בהנחה שחשקו, נפשך חשקה בתורה וכו'. חוכמת אדם קלף קוף חף ג' החוכמת אדם היה מהאחרונים והיה גאון גדול, והוא כותב בחוכמת אדם כלל קוף קף ג' בעוד ד'. בזמן הזה ידוע שאין אדם בעולם שיהיה לו דמידות האלה של בן עזאי, לכן מצווה על כל אחד להתחתן ותפסיק לבלבל את הראש ותלך תחפש שידוך ותסבול כמו כולנו. זה ברמת העיקרון. מרן הברכי יוסף, רבנו יוסף דוד אזולאי, חיים יוסף דוד אזולאי, הרב חידה, כותב את אותם דברים שם בסעיף קטן י' א', ציין לתוספות שכתבו שבדורות האלו אין כמו בן עזאי, ולכן חייב להתחתן. כך כותב בשו"ת מעיל צדקה בצבאת המחבר, ראיתי את זה אתמול, שהוא כותב גם כן שחייב להתחתן ואי אפשר להתעלות על היתר הזה. כשאני לעצמי, אני מהרער ומערער על מה שהם כתבו הגיונים האלה. אז הבאתי את הברכי יוסף, הבאתי את חוכמת אדם, ודיברנו על ערוך השולחן ודרך פיקודיך, שכל אחד לא מצא מנוס איך להתמודד עם הלכה פסוקה ברמב״ם והלכה פסוקה בשולחן ערוך, כדי שלא ינהגו ככה. היה להם עניין שלא ינהגו ככה. אז הדרך פיקודיך כותב אין לו כוח גברה, וערוך השולחן כותב סכנת נפשות, הברכי יוסף כותב בשם התוספות אין מישהו כמו בן עזאי בדור הזה, וכך כותב גם החוכמת אדם. אני כשלעצמי מהרער על זה. זה נכון שבן עזאי היה שקדן גדול, והזכרתי את כל המקורות. אבל אם מדובר, תהיו איתי, אם מדובר על היתר צר ומצומצם רק על בן עזאי ועל כיוצא בו,
ואי אפשר ללמוד לאף אחד בעולם חוץ מלבן עזאי ביתר הזה. מה מביאים את זה ברמב״ם? מה מביא את זה מרן בשולחן ערוך? איך הוא מביא הלכה שהיא בכלל לא מצויה? לא הבנתי את זה בכלל. יותר קשה לי על הדרך פיקודיך שכתב בלשון הזאת, לא יימצא בזמן הגלות כבן עזאי. וואט? וואט? לא יימצא בזמן הגלות כבן עזאי. אז מלא רמב״ם, תגיד שרמב״ם מדבר גם הלכתה למשיחה. אז רמב״ם שכתב שאדם שדבוק בתורה פטור, אז הרמב״ם מדבר על הלכתה למשיחה. כי מה כתב הדרך פיקודיך? לא יימצא בגלות כבן עזאי. אבל מרן כותב את השולחן שלו לגלות. מרן כותב שולחן ערוך לגלות. זה כל הרעיון של השולחן ערוך. שאנחנו לא נתפזר, תפתחו את ההקדמה של השולחן ערוך, ככה הוא כותב. אז מה כל כך התפלשו כל האחרונים ואמרו, לא, אתה לא יכול היום לסמוך על זה. Why not? למה לא? מה תגיד, בגלות? מרן כותב להלכה. מה תגיד, זה רק בן עזאי ואי אפשר ללמוד לאף אחד חוץ מלבן עזאי? אז מה הם מביאים הלכה? מה הם מביאים את זה הלכה? מה אתם מביאים הלכות בשולחן ערוך שלא מצויות? קושייה עצומה. בהכרח צריך להגיד ככה. ככה נראה לי. הדין דין אמת. מי שחשקה נפשו בתורה, כמו בן עזאי, הוא פטור. אבל חשק זה לא ידענו שיעורו. כמה צריך להיות חשקה נפשו בתורה? שהוא מערער גם במבואות המתונפים? שאין לו רגע אחד שהוא לא אמר מילה אחת לבטלה? שהוא לא הלך 400 בלא תלית בלא תפילין, כמו שלמדנו על רב בדף פי וב במסכת יומה? כמה? ולכן לא תמצא לאף אחד מהאחרונים, אפילו אחד, ואני ישבתי על זה וכתבתי על זה תשובה, אחד לא מצאתי שהתיר לו לא להתחתן על האמתלה הזאת שנפשו חשקה בתורה כמו בן עזאי. אחד לא. אבל ליבי אומר לי חידוש, ואני אני, אני ממש חושב שזה חידוש אמיתי, ובזה אני מערער על דברי החידה, מותר בדרך לימוד, כן, כתלמיד אדם לרגלי רבותיו בקרקע, על הדרך פיקודיך, על ארוך השולחן, על החוכמת אדם, על הכל, על המעיל צדקה, ועל כל אותם שכתבו שהיום לא נמצא אחד כזה. ליבי אומר לי, ובדרך כלל שליבי אומר לי אני מקשיב לו, הוא מדבר לעניין, הוא לא מדבר שטויות, ליבי בדרך כלל מדבר לעניין, הוא מדבר הרבה, אבל לעניין. והקשבתי לו, וליבי אומר לי, דבר מחודש, והוא אמיתי, יתד שלא ימות בכל הסוגיה הזאת. ובתשובה הזאת של ליבי, גם מתיישב איך רמב״ם ומרן מביאים את ההלכה הזאת. איך הם מביאים את ההלכה הזאת? אני אומר, מי אמר שצריך שזה יהיה כמו בן עזאי? זה צריך שזה יהיה כמו בן עזאי בדורו. כל דור יש את הבן עזאי של אותו הדור. בדיוק ככה. יש מחלוקת היום האם יש תלמיד חכם, סימן רש מ"ג ביורי דעה. לקנוס ליטר זהב, לנדות בעבורו, להיות פטור ממיסים. יש הרבה. הרבה פוסקים סוברים שהיום יש דין של תלמיד חכם לכמה וכמה עניינים. אבל התלמיד חכם של היום, היו עושים אותו מוכר בבסטה בבחני יהודה, מלפני 2000 שנה, אם הוא היה ליד אותם הריות, תנאים והמוראים. אז איך בכל זאת אנחנו עושים אותם רבנים וגדולים? אין לך אלא שופט שבימיך. אתה רואה שאנחנו דנים לפי ערך הדור. אז אני אומר, ברור לי שלא צריך להיות כמו בן עזאי שקדן בצורה מפחידה של בן עזאי שלא הצליח לו לערער במבואות המתונפים. אבל צריך להיות שקדן בצורה שתחריד כל לב. צריך שיהיה שקדן בהתמדה שכולם מסכימים שכזה לא ראינו, שכזה לא שמענו, ואפילו זה לא מתקרב לבן עזאי. אבל זה עדיין שקדן? לפי זה אפשר לסמוך על השולחן ערוך הזה. הבנתם מה אני אומר? נראה לי הגיוני, וגם ברור למה מרן מביא את זה להלכה. למה מרן מביא להלכה? כי הוא מדבר על בן עזאי שבימיך. כמו שהגמרא אומרת בראש השנה כ"ה עמוד ב', ירובל בדורו כמו משה בדורו, יפתח בדורו כשמואל בדורו. אז אם הבחור דנן עונה על כל ההגדרות, למה לא? למה לא? אני לא מבין. הרבנים שלו מעידים את זה? כן. הראש ישיבה מעיד? כן. המשגיח? כן. הוא מעיד אין לו ערעורים? כן. What do you want more than that? What? שאנחנו ננסה לחפש מתחת לאדמה, למה לא? הרי בפשט של הדברים זה מותר. נו, אם הוא היה אנוס והגוף שלו לא מתפקד, זה משהו אחר. אם הוא היה אנוס וכל רגע אם הוא יפסיק מהתורה הוא ימות, זה משהו אחר.
אבל באופנים כאלה אני לא רואה למה לא. אני לא רואה למה לא. הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי להבין מה שכתב המאירי בבית הבחירה. זה הלשון, הוא היה מרבותינו הראשונים, רבנו המאירי, היה גאון גדול ויש לו תמיד לשונות מיוחדים בבית הבחירה. זה אני חושב הספר של הראשונים הכי בהיר, הכי ברור, אבל הלשונות הכי מסובכים. אז איך אפשר? זה תרתי דסתרי עם הלשונות מסובכים, איך זה הכי בהיר? הוא כותב ברור, אבל הוא הולך לך בין הטיפות שאתה לא מבין בדיוק מה הוא מתכוון. אבל הכתיבה ברורה. זה אומנות של המאירי בכל בית הבחירה. ולא פעם ולא פעמיים אני הסתפקתי בכוונות שלו. אני אקרא לכם. כל הנמנע מפריה ורבייה לכוונת קיום התורה ופרישות העולם, אף על פי שלא קיים מצווה זו, הוא לא קיים פריה ורבייה, אוהיל ורואה בעצמו שכך נוח לו לקיום התורה ומצוותיה, מעבירים לו. וואט? וואט? בוא אני אקרא לכם עוד פעם רק את השורה האחרונה. אוהיל ורואה בעצמו שכך נוח לו לקיום התורה ומצוותיה, בלי אישה, בלי ילדים, מעבירים לו. קודם כל, אני לא מבין מה הועיל ורואה את עצמו שכך נוח לו. כל אחד נוח לו יותר בלי אישה ובלי ילדים. מה הרעיון? אני חושב שחזל אומרים בקידושין כפתת, חיים על צברו ויעסוק בתורה, וילדים קטנים צרות קטנות, ילדים גדולים צרות גדולות. ועכשיו שיש בין הזמנים, מה אתה צריך לעשות לילדים? אז אם זה ילדים קטנים, בני 5, בני 4, אתה קונה להם פיצה וגלידה ולוקח אותם לפארק, מה עשית? אחר כך הם גדולים, להיות בן 13-14, מה אתה קונה לו פיצה? מה אתה? כוסת רוח למת? מה אתה מביא לו מים אחרונים? הוא רוצה, תיקח, בוא ניסע, בוא נלך לצפון, לדרום, למזרח, למערב, בוא נלך לבתי מלון, וולדוף, אוריאנט, בוא נלך, בוא, רב אבא, תוציא אותנו, אנחנו משתגעים בבית. זה עוד בן 13-14 של הדור הזה, מה אחר כך, בן 17-19, כבר רוצים טרקטורונים, רוצים מדבר יהודה, רוצים לטוס, רוצים... אתה מבין שילדים, כל אחד יהיה קשה לו להתמודד איתם, בפרט בדור הזה, בפרט בגיל ההתבגרות, שזה הגיל הכי קריטי לאן הוא הולך עם החיים שלו. הרבה תפילות, הרבה דמעות, הרבה ברכות, הרבה קברות צדיקים צריך כדי שהילד יעבור את הגשר הזה, שהוא גשר רע מאוד, גם צר מאוד וגם רע מאוד. הוא מלא בניסיונות, מלא בקשיים, ולכן חז"ל אומרים למהר לחתן אותו, שלא יבוא להתמודדויות. על כל פנים, אתה רואה מכאן, שאני לא מבין מה כותב המאירי. מה הוא כותב המאירי? הועיל ורואה עצמו שכך נוח לו לקיום התורה ומצוותיה, מעבירים לו. גם המעבירים לו זה אני לא מבין. מה זה מעבירים לו? תגיד פטור. תגיד, אין לו אבון. מה מעבירים לו? מי מעביר לו? בית דין של מעלה? מעבירים לו את השאלה הזאת, עסקת בפריה ורבייה, שבת למד א', או בית דין של מטה? מעבירים לו שלא קופים אותו להינשא. כי מרן מביא שם בשולחן ארוך בסימן א', שיש נוהגים לכפות על נשואים. אתה לא תהיה לנו פה פרפר, חביבי, אתה לא תהיה פרפר. אני פעם, אחד, מישהו לקח אותי לדרשה, אמרתי לו, אתה נשוי? אומר לי לא. אמרתי לו, בן כמה אתה? אומר לי, בן 40. אמרתי לו, נו, אז למה אתה לא מתחתן? הוא אומר, יש עוד זמן, רב, יש עוד זמן. אמרתי לו, איזה זמן? מה, בר מצווה ילד שלך, שאתה תהיה סבא ג'בטו. מתי אתה רוצה שאת בר מצווה יהיה לבן שלך? יחשבו שאתה סבא שלו. יש עוד זמן, אנשים ברילקס. נו, יש עוד זמן, אתה בן 40, ומה אשתך? הוא אומר, עוד לא התחתנתי, אני אומר לך. אמרתי לו, נו, ומה תעשה, איך תביא ילדים? הוא אומר, אני אתחתן עם צעירה. אז בוודאי, כל אחד יתחתן עם צעירה, אז אם הוא שוגר דדי, אז יש לו כסף, הוא יתחתן עם צעירה, ודיברנו על זה בשבוע שעבר. אבל בהחלט אדם צריך להביא את ילדים כשהוא צעיר, גם רחמים על הילדים. הילדים לא רוצים לראות סבא, סבא ממש, אתה רואה שיער לבן, אני מכיר אחד בשכונה שלנו שהוא גר, סבא סבא, מקומת זקן, שיער לבן, כולו לבן, מכף רגל עד ראש, ואתה רואה אותו, אתה נותן לו לפחות בן 70, אתה רואה ילד בן 5 הולך לידו. אז פעם באתי אליו, אמרתי לו, זה הנכד שלך? הוא אומר, זה הבן שלי. עכשיו, איך דבר כזה? התביישתי אפילו. כששאלתי אותו, התביישתי, הייתי צריך לשתוק. מה אתה שואל שהוא הנכד שלך? מה הנכד? כל הזמן אצל הסבא? כל הזמן אצל הסבא? אז יש כאן מבוכה גם לילד, כי הילד יגדל, תמיד יצחקו. אני לא יודע. חז"ל אומרים שאפשר להביא, כשאתה זקן גם תביא ילדים. הביא ילדים בילדותו, יביא ילדים בזקנותו. אבל בכל מקרה, אני לא מבין מה כותב פה המאירי, מעבירים לו. אני בכלל שואל, אם המאירי הסתובר שמי שקל לו יותר בלי אישה וילדים, מעבירים לו. למה המאירי התחתן? הרי לכל אחד היה יותר קל, ואני שואל יותר מזה, רמב״ם מביא את ההלכה הזאת, למה רמב״ם התחתן? למה מרן התחתן? ומה תגיד, מרן זה לא בן עזאי של דורו? אוהו, זה בן עזאי של דורו.
ומה תגיד, הרמב״ם זה לא בן עזאי של דורו? או-הו, הרמב״ם זה בן עזאי של דורו. אז למה הרמב״ם ובן עזאי ומרן התחתנו? ומרן לא התחתן עם אישה אחת. התחתן עם שלוש נשים, מרן התחתן. עוד אחת מתח, הלך התחתן עם עוד אחת, הלך התחתן עם עוד אחת. למה? למה? הרי אתה אמרת מי שנפשה חשקו בתורה ואין לו עירורים, אז אולי צריך להגיד שלרמב״ם ולמרן יש עירורים? לא נראה לי. עם כל הכבוד לא נראה לי, אני בטוח שאין אדם ניצול מאירורי עבירה קופסה מחדלת בבא בתרה. אבל אם אחד בדור הזה מעיד על עצמו אותו צוצי קטן בן 20, שמעיד על עצמו שאין לו אירורי עבירה, רמב״ם לא יכול היה להעיד על עצמו את זה? ורמב״ם לא נפשו חשקה בתורה, למה רמב״ם מתחתן? למה מרן התחתן אם אתם סוברים שזה הלכה פסיקתא למעשה? לא, אחד שהוא, זה בן עזאי בדורו כמו שאני מסביר, לא צריך להיות בן עזאי של פעם, כי אם זה היה בן עזאי של פעם הם לא היו מביאים את זה בכלל להלכה, כי הם לא כותבים הלכות שלא מצויות. אז למה מרן התחתן? למה רמב״ם מתחתן? שאלה עצומה. תשובה, הם יכלו לא להתחתן, הם יכלו לסמוך על זה, אבל זה פטור, והם לא רצו לסמוך על הפטור הזה. מרן יכל לא להתחתן ולא היה לו אבון. ככה הוא פוסק להלכה, מה אתם רוצים ממנו? הוא כפוף לשולחן ארוך שהוא כתב? כנראה שכן. אף אחד לא יכתוב בשולחן ארוך משהו כדי שיסתדר ללא עצמו, אז הוא יכתוב את ההלכות. זה לא עובד ככה. נו, אותו דבר גם כאן. רמב״ם יכל לא להתחתן, אבל זה פטור. איך לשון ההלכה? הוא מי שחשקה נפשו בתורה כבן עזאי תמיד ונדבק בכל ימיו, ולא נשא אישה, אין בידו אבון. רק אין בידו אבון. לא כתוב. אין לו להתחתן, אין בידו אבון, זה פטור, זה פטור. ומרן לא רצה לסמוך על זה, כמו שהרמב״ם לא רצה לסמוך על זה, והם רצו לצאת ידי חובה כולי עלמא גם להביא בנים כדרך כל הארץ. בכלל, אולי אפשר לומר שנשים של פעם זה לא נפשים של היום. נשים של פעם היו נותנות לגברים ללמוד בשקט ויישוב הדעת. יש נשים היום צדיקות, קדושות, תאורות, כמו אשתי, השם ישמור אותה, שהם נותנות לבעל ללמוד, נותנות לבעל ללמוד במסירות נפש, והם מוסרות את הנפש בשביל שהבעל ילמד. ויש נשים שלוקחות את הנפש מהבעל כדי שלא ילמד. בוא לפה תיקח אותי, בוא תעזור לי מכאן, בוא תעזור לי משם, בוא תלך תקח, בוא... אז מה אתה רוצה? אז איך בן אדם יגדל ככה? הדור הזה, יש בעיות של שלום בית מקיר לקיר, מקיר לקיר. אני לא מדבר רק על בעלי בתים, אני מדבר גם על תלמידי חכמים, אני לא רוצה לפתוח כבוד אלוהים אסתר דבר. אל תשאלו איזה צרות, מה אני הייתי גר במעלות דפנה, הייתי גר שם קירות אין אינסוליישן, מנייר. אני אומר לך, בן אדם היה מערבב את הכוס תה שלו, אתה שומע אותו אומר שהכל נהיה בדברו, אתה עונה אמן, בתוך הבית שלך. אני לא מדבר יותר גרוע שהיה, הוא עושה אשר יצא מלמעלה, אתה שומע את זה בתוך הבית שלך, את הזרם. אל תשכח אשר יצר. אתה, אין. ומה אתה שומע, מריבות של אנשים, ועכשיו בקורונה בכלל אנשים כולם היו בבית, היה הסגרים, מלא צרות. נשים של היום הן לא בטלות לאיש כמו שהיה פעם, ופעם אישה הייתה מתבטלת אליו לחלוטין, והוא היה המלך. היום כבר היא המלכה, בפרט אם היא מפרנסת, אם היא מביאה כסף הביתה, יש נשים שלא סופרות את הבעל בכלל, זה חמור ביותר, זה מתכון להריסת הבית, והמון המון בעיות יש בזה, המון בעיות. אם אין לדעת תורה, אם היא לא הייתה בסמינר, אם היא לא נכנעת לחכמים, אם היא לא נכנעת לדעת תורה, אתם תראו שיש הרבה מאוד בעיות, ושנה ראשונה זה הכל פרפרים, הכל כולם מעמידים פנים בשנה ראשונה, הוא מפרפר, עם פרפרת, הכל פרפרים. אחר כך יבוא ילד אחד, פתאום יוציא לו את העצבים, וזה יוציא את המידות האמיתיות שלה, ופה מוציא את זה, ולחץ עם הכסף, ולחץ עם לסגור את החודש, ולחץ עם הילד שחוזר לאגן, ותרים אותו, ולאט לאט החיה יוצאת החוצה. ופתאום אתה רואה שקשה. ולכן אולי בתקופת מרן והרמב״ם הם הצליחו להתחתן עם נשים, ולא רצו לסמוך על הפטור, כי נשים היו נשים. אבל היום שהאנשים הרבה יותר קשה להתמודד איתם, אולי היום, אולי הפטור הזה יותר נצרח לנו מאשר מה שהיה נצרח לפני 500 ו-800 שנה. אתם מבינים מה אני מנסה לומר? נו, אולי. אז מה באמת הסוד של בן עזאי? איך הוא היה פטור? מה הסוד? הדרך ביקותיך כותב לא היה לו כוח גברה, וערוך השולחן כותב שהוא היה... הוא היה, זה סכנת נפשות, אני יודעת, זה דוחק עצום זה וזה, לא נראה לי. למה? כי השולחן ערוך, או הרמב״ם, או המפרשים, נושא כלים, כולם היו צריכים לכתוב פטורים כאלה, ואף אחד לא כתב, כתבו פשט, בלי ללכת, לפעמים,
לא צריך להיות יותר מדי חריף. לך בדרך טובים, לך בפשט. פשט של הדברים ככה אמר, כן. אין מפרשים, אל תנסה לחפש למה בדווקא. כתוב שאפשר לסמוך, מה אתה רוצה? אז אמרנו לא צריך בן עזאי, שלא כמו הברכי יוסף שמביא בשם התוספות, ולא כמו החוכמת אדם, שאף אחד לא נמצא כמו בן עזאי. אני אומר צריך בן עזאי של הדור הזה? כן. שולחן ערוך פסק את זה להלכה? כן. הבחור מעיד על עצמו שאין לו עירורים? כן. והוא נאמן על עצמו. הרבנים שלו, פאנל של רבנים מעידים שהוא שקדן? לך על זה, למה לא? לכאורה. תכף, אל תנסו, אל תעצרו את הוידאו עכשיו, אל תעצרו את הוידאו עכשיו. לך על זה, why not? אז מה הפטור היה של בן עזאי באמת? שהוא לא נשא אישה. הרי בזוהר חדש כתב דברים חמורים ביותר, ולא יעזור לו כל התורה שבעולם אם הוא לא התחתן. זוהר חדש דף קופחת עמוד ב', זה הלשון אני מתרגם ישר. שלא יאמר אדם, הרי תורתי ומעשי הטובים מגנים עליי מגיהנם, ולא יתעסק בפריה ורבייה. אלא אף על פי שיש בידו תורה ומעשים טובים, אינו נכנס למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. דומה לזה בזוהר וישב קופי ו' עמוד א', אף על גב דברנש, ישתדל באורייתא יממה ולילה. מה אתה רוצה יותר מזה? אף על גב דברנש, ישתדל בית אורייתא יממה ולילה. מדובר פה על שקדן, מדובר פה על שקדן, יממה ולילה ישתדל בתורה. ומקורא ומבואה קיימה בלמיגנה, והברית מילה שלו שנקרא מקור, הוא עומד בו בחינם, יעני המעיין נעול, המעיין חתום, קדנפיק מאי אלמה וברנש לעל בפרגודה ולא נטיל חלקה באוואלמה, לט לחלקה באלמה דעת, אין לו חלק בעולם הבא. ולא נכנס למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אז צריך עיון על בן עזאי. אל תגיד לי לא, אבל בן עזאי היה לו מתורה יומם ולילה. זוהר כתב מפורש, מה הבאתי לך עכשיו? הבאתי לך זוהר מפורש בקוף פי וב, זוהר וישב. אף על גב דברנש ישתדל באור הייתה יוממה ולילה. נו, אז מה תענה? על הרמב״ם ושולחן ערוך אין לי קושיה. הם לא כפופים לזוהר בכלל. הם סוברים שהגמרא אומרת שמותר, סמך ג' עמוד ב' ביבמות, הביאו את כל המהלך, מותר, נגמר. אז אין לי קושיה עליהם. אבל שאנחנו תמיד הולכים גם לפי הקבלה והמקובלים והזוהר, ואני מביא לכם ככה זוהר ומקורות של המקובלים בשיעורים האלה כאן ביזדים, צריך עיון? מה יענה בן עזאי? בן עזאי ידע זוהר, גם שלא היה עדיין את הזוהר, כי הזוהר היה אחר כך אצל רבי שמעון בר יוחאי. אבל הם ידעו את כל המקורות של הזוהר, כמו שכתבתי באריכות גדולה, בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ו' אורחה עם סימן א', שכתבתי שכל היסודות של הזוהר היו כבר לראשונים. רק בא רבי שמעון והעלה אותם על הכתב, חוץ מהחידושים שהוא חידש אחר כך. נו, אז מה יענה בן עזאי ביום שידובר בו? מה, בן עזאי חס ושלום אינו חלק לעולם הבא? אסמי להזכיר. אבל כך כותב הזוהר, מה אתה רוצה? איך ניישב? שער הגלגולים, בואו נפתח ישר, בואו נראה גלגול של מי ויפתור לנו את כל הבעיות, נלך לגלגולים, לפעמים תורת הגלגולים זה המנוס האחרון שלנו לפתור את כל הפלונטרים. נו, הקדמה למדלת, דף למדזיין, כותב המרחו עמוד א', דה כי בן עזאי היה גלגול של שמי הזקן. הלל ושמי, אז שמי התגלגל אחר כך בבן עזאי. לא סתם הוא היה חכם. אין דבר כזה בעולם. מה אתם חושבים? שבחור צעיר פתאום יושב ילמד, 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 יודע ככה כל כך הרבה תורה? אני אומר לכם את האמת. מה אתם חושבים? שזה תלוי בלמידה ושקידה? זה לא ככה. ברור שזה, יש לזה חלק. גם אומרים את זה לציבור, אולי לא טוב שאמרתי, אבל אומרים את זה לציבור כדי שהציבור ישתקק וילמד. ברור שיש כאן גם גלגול קודם. ברור שמדובר על אדם גדול. מה, לא יכול להיות בעולם שיהיה לך מציאות של אדם שיודע תורה והוא צעיר כמו בן עזאי. מה, ברור שמדובר כאן על איזה אחד שהוא היה גלגול קודם, איזה אדם גדול, לכן הוא יודע תורה ככה. אין מציאות, גם תשב תלמד יומם ולילה אתה לא תגיע לזה. אז מה? אז מה? יש כאן גלגול, יש כאן נשמה גבוהה, יש כאן נשמה מיוחדת. מה הנשמה של בן עזאי שזכה לכל הגדולה שלו? היה שמי. נו, ושמי יצא ידי חובת פרו ורבו. סוכה כפחת עמוד א', מעשה וילדה קלתו של שמי הזקן. אם קלתו ילדה, סימן שהיה לו בן, והוא חיתן אותו לאותה קלה, אז יצא שהוא יצא. ככה יוצא. כך כתב לידיה גם בספר הגלגולים. עכשיו יש שער הגלגולים, יש ספר הגלגולים, שתיהם מיוחסים למערכו, וזה שתי ספרים שונים, סגנונות שונים, כתיבה שונה. שער הגלגולים הוא הרבה יותר ברור, ויש בו מפרשים. ספר הגלגולים סתום, חתום,
ברוך השם לא מזמן זה יצא בהוצאה חדשה, ולכן קל לקרוא אותו. יש לי בבית ההוצאה הישנה של אהבת שלום, שובר את העיניים, אי אפשר להבין מילה. ואנחנו כבר מפונקים ואין לנו כוח ללמוד מהוצאות שבורות. אבל יצא ברוך השם הוצאה חדשה, ספר הגלגולים של הרב אלקובי, והוא הוציא את זה בהוצאה יפה, מסודרת, ואפשר לקרוא גם את ספר הגלגולים. אבל אל תרוצו לספר הגלגולים, אם יש לכם קודם כל שער הגלגולים מפורש, יפה, של הוצאת אהבת שלום עם הבני אהרון למטה, למרות שלדידי, הבני אהרון חסר המון בידיעות, המון בידיעות. הוא כותב כאילו אתה מקובל, כאילו אתה צריך להבין מה הוא רומז לך בחצי מילה. ובספר שלי מעשה מרכבה, מרכבות תגמול, מרכבה ג' ד' א' ו' כל הארבעה מרכבות האלה מדברות על גלגולים. ופתחתי שתי וערב את כל הספר הזה, שער הגלגולים וספר הגלגולים, והבאתי הרבה מרבותינו וביארתי את כל היסודות האלה לאנשים קטנים כמונו, בשפה שלנו, עם מעשים אותנטיים משבחי הארי, כדי לסדר כל דבר בשקלה וטריה, עם מסקנות, עם הסברים, ביורים. אני בטוח שכל אחד ייפתחו לו ארובות השמיים כשהוא ילמד את הספר הזה, ואני מקווה מאוד שיצא בקרוב. על כל פנים, ספר הגלגולים ליקוטים דף עין ג' בן עזאי היו לו בנים גלגול ראשון, לכן לא רצה לשאת אישה, מאחר שידע זאת ודאי אין ממנו מקום ללמוד לאחרים. זהו, אז מה אתה רוצה? אז אולי נרמוז, אני עוד הפעם אומר ברמז, ואני מסתייג. שמה שכתב מרן שולחן ערוך ואברהם בן, אם היה כבן עזאי, הרי הוא פטור, הכוונה אם היה כבן עזאי שיודע על עצמו שכבר יצא בגלגול קודם, אז פטור. למה אני אומר את זה, זה רק רמז? כי הרי אני אמרתי שאי אפשר להגיד אם היה כבן עזאי שאין לו כוח גברה, אם היה כבן עזאי שזה פיקוח נפש. אתה רואה שאי אפשר להכניס את זה, מה שלא כתוב במפרשים, אבל את זה אני כן יכול להכניס. למה? כי זה רבנו ארי כתב. זה לא אני. זה לא אני הדרך פיקודיך, זה לא אני ערוך השולחן שהם היו אחרונים כבודם במקום המונח, זה רבנו הארי. ואם הוא כתב דבר כזה, אז יש על מה לסמוך. יש מי שכתב שבן עזאי יצא בתלמוד תורה בגלגול הזה עוד, לא צריך להגיע לגלגול קודם. בגלגול הזה היה לומד תורה, ועל ידי, וזה גם כן רבנו הארי כותב, שבן עזאי היה בורא נפשות לגרים, על ידי התלמוד תורה שלו. וסדה פשט, יש אדם הוריד נפשות על ידי שהוא מתאחד עם אשתו, הוריד נפשות, ויש אדם על ידי שהוא לומד תורה כל כך בהתמדה, הוא מתייחד עם השכינה ומוריד נפשות. ובן עזאי היה מתייחד עם השכינה ומוריד נפשות, אז מה אם מי נפשך? אם תאמר גלגול קודם שהוא היה בן עזאי, הרי הוא שהוא היה שם היה זקן, הוא יצא כדרך כל הארץ והביא ילדים עם גוף. נגמר, וי, יצא. ואם תגיד גלגול זה, הרי הוא מתייחד עם השכינה וגם מוריד נפשות. אז בכל מקרה הוא מוריד נפשות. גם על ידי התלמוד תורה שלו. הרב בני אהרון רבי שמעון אגסי, היה תלמיד חבר לרבן יוסף חיים מבגדד לפני 100 שנה בערך, גאון גדול, והסיפור שלו ידוע עם הילדים שלו שנפטרו בדמי ימיהם, ושתי בנים מצאו לו. כן, ולכן יש מי שגורס בני הארון ולא בני. אבל על כל פנים לא משנה, יש בני, יש בני. הבן איש חי פעם הוא ראה אותו שהוא לא היה מסוגל לקבל את התנחומים על הילד שלו, הוא לא היה מסוגל. אז לקח אותו לבית כנסת הגדול של בגדד, שהקים אותו יהויכין מלך יהודה. כן, הוא הביא אשר הוגלה עם הגולה, אשר הוגלה עם יהויכין, מלך בבל, העיקר מלך בבל. והביא שמה, לקחו עצים ואבנים מארץ ישראל, והקימו את הבית כנסת הגדול הזה בבבל. והבן איש חי לקח אותו, פרס את הסדין הלבן, והוריד לו את שתי הנשמות של הילדים שלו בתואל על הסדין הלבן. ראה צלנים, כמו צל. ואז הוא דיבר איתם, אבא שלהם, ואמר להם, למה הייתם צריכים למות? אמרו לו, אבא, אנחנו גלגולים של בני אהרון עדה ואביו. ולכן לא היה ברירה, עוד לא הסתיים החשבון שלנו כשיצאה אש זרה והיינו צריכים למות עוד הפעם. ולכן תתנחם, טוב לנו בעולם האמת, תהיה שמח והצער שאתה מצטער מחפר לך על האבונות וכו' וכו'. אז אתה רואה שהוא היה אדם עצום ואדם גדול. יש לו ביור על שער הגלגולים ומזה הוא התפרסם, ובביור שלו על שער הגלגולים, דרך אגב, ברבי יהודה פתיה כותב בהקדמה שלו לבית לחם יהודה, אומר שהרב יוסף חיים היה גדול בגדד, וכשנפטר כל בגדד הייתה צולעת על רגל אחת והתנחמו ברבי שמעון אגסי. ועכשיו גם רבי שמעון אגסי נפטר בשנת תפרש עין ד', ורבי יוסף חיים נפטר איזה שנה? נכון.
אז הוא נפטר גם כן בתרסת, נגמר, נגמר, אז שתיהם. ואיך הוא מביא את הפסוק? יוסף איננו ושמעון איננו. יוסף חיים זה הבן איש חי, שמעון אגסי איננו. אני כתבתי, עליי היו כולנה. את זה הוא לא רצה להמשיך את הפסוק. עליי, על רבי יהודה פתיה. על יוד, יוד זה יהודה. על יוד, עליי היו כולנה. ובאמת הוא היה גדול הגדולים ועלה פה לארץ ישראל. יש הרבה מה לדבר על הדמות הפילית הזאת, בהזדמנות אנחנו נדבר עליה, אין לי זמן. על כל פנים, בבני אהרון הוא ממען בתירוץ הזה שבן עזאי לא נשא אישה כי הוא יצא ידי חובת תלמוד תורה. והוא אומר, אם תגיד ככה, למה חזקיה המלך גינו אותו חזל? דף יוד עמוד א' בא אליו ברכות. בא אליו ישעיה בן אמוץ. אומר לו, מה הוא אומר לו? חזקיה, צבל ביתך כי מתתה ולא תחיה. אמר לו בן אמוץ, קלה נבואתך וצקח מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם להתנאש מן הרחמים, מן הפורענות. מה אתה עכשיו בא אלינו עם נבואות זעם? מה יקולי? אמר לו דלא נסיבת, לא רצית להתחתן. מה הוא אומר לו? חזינה, הוא ראה ברוח הקודש דנפקו מיני בני דלא מעלי. ראה שיצאו ממנו מנשה ורפשקה, בנים שהם עובדי עבודה זרה. מה עונה לו? ועדי כבשנה דרחמנה למלאך. מה שאתה חייב לעשות, תתחתן. אמר לו, טוב, תיתן לי את הבת שלך, אני אתחתן. אולי הזכות שלך והזכות שלי יועיל. בטח, מה? ככה לוקחים. הראשון לציון עם הראשון לציון. הרב הראשי עם הרב הגדול. מה, יקחו אותנו? מה אנחנו? אז הם ככה זה. נתן לו את הבת שלו, ובכל זאת יצא מנשה ורב שקה. שואל הבני אהרון, חזקיה המלך יהודה היה תלמיד חכם עצום. למה הוא לא יצא ידי חובת בפרו ורבו, כמו בן עזאי? למה? בהכרח שהפרו ורבו בתלמוד תורה זה דוחק, זה תירוץ דחוק. אבל שאלו את הבן איש חי את זה, רבנו יוסף חיים, שאלו אותו את זה, בשו"ת תורה לשמה סימן תקופי, והוא אמר שזה יצא גלגול קודם, וזה לא יצא גלגול קודם. בן עזאי היה שמה יצא, ולכן חזה לא גינו אותו, עד רבה. פסקו הלכה כמותו, ולעומת זאת חזקיה המלך שידעו ברוח הקודש שהוא לא יצא, לכן גינו אותו. ואיך מסיים הבן איש חי את ההלכה הזאת? אני קורא את ההלכה לפי הבן איש חי, כן? זה תורה לשמה. מי שיודע בעצמו שהוא נתגלגל רק לברוא נפשות לגרים בעסק התורה, כי יצא גלגול קודם, מותר לו לא לשאת אישה. אין בעיה, אין בעיה. אז אם אתה יודע, אתה פטור. עכשיו לך תודע אם אתה יודע. וזה חמור מאוד לא להוליד, כי בשמתות הזוהר בחלק ג' סימן ת' ז' דף שנחת עמוד ב' כותב מי שלא הוליד בנים יחזור בגלגול אפילו 50 דורות. 50 גלגולים! אתה יודע מה זה 50 גלגולים? לכן אתם תראו אנשים שיש להם מצח מלא קמטים, מלא קמטים. זה הבחור הזה כבר יש לו חופשי חודשי, חוזר עולה, חוזר עולה, חולה, חוזר עולה, חוזר, חוזר עולה, חוזר. עוד הפעם. נו, אתה רואה כמה שזה חמור. עכשיו, בחתימת הדברים אני רוצה לומר שבן אדם, אני מבין מאיפה המקום שלו, לא מצאנו אף אחד, אני לא בא לחדש דברים, כן? לפחות לא כאלה שהם ברומו של עולם, וחידוש כזה הוא חידוש עצום. אבל בפשט הדברים, הלכה למעשה, שורה תחתונה, רמב״ם פסק את זה, שולחן ערוך פסק את זה. לא ראינו איזה שהות הכרח באוקימתות הדחוקות שעשו האחרונים כדי להוציא את ההלכה הזאת מהשולחן ערוך, לא ראיתי בזה טעם, ולכן הלכה שלו למעשה הוא פטור. אם באמת נפשו חשקה בתורה בכל הכוח, והוא מעיד על עצמו שאין לו הרהורי עבירה, והוא רוצה לסמוך על הפטור, להלכה הוא פטור. למעשה הוא לא פטור. אני לא יבוא ויעניק חדשות ויקח על הכתפיים שלי את מה שאף אחד מהאחרונים לא יעיז לקחת. וצריך להיות אדם שרואה גם את מה היתר שלו יכול לעשות. כי כל אחד מחר יבוא יגיד, אני בן עזאי, אני בן עזאי, הרי אני תורה מציע לי אביא יזימה ופריצות. ולכן אף אחד מהאחרונים, אפילו אחד, לא ראיתי שיתיר את זה, ובטח שאני לא בא להעניק חדשות. אבל בפלפול של תורה, לא רואה למה לא. בהלכה למעשה, בוודאי שלא. וצריך לשאת אישה כדרך כל הארץ. ולמה באמת הוא לא רצה לשאת אישה? למה לא? למה לא? כי הוא רצה שיהיה לו זמן ללמוד. הוא רצה להיות גדול בתורה. הוא רצה להיות גדול הדור. ואישה זה משקולות על הרגליים, או ריחיים על צווארו, וכל שכן ילדים.
ויש ילדים שהם ילדים קשים, זה תלוי גם בהורים. יש אחד יש לו 10 ילדים מלאכים, ויש אחד יש לו 2 ילדים מלאכי חבלה. כל היום, בוא תלמוד תורה עוד הפעם, איפה הבן שלך, מה עשית? עוד הפעם שרף לגננת החצאית, עוד הפעם עשה טוטויים לילדים, נו מה? ויש ילדים, 10 ילדים, אני הייתי במונצי, תרחתי אצל איזה בית של 10 ילדים, אני אומר לכם שקט דממה, אתה יודע מה דממה? האבא והאמא מדברים איתם עם העיניים. מה זה? אתה לא מאמין, אתה לא מאמין. וכולם בנועם, בנחת. אמרתי, מה? איזה יופי. ויש כאלה, צורח, תבוא לכאן! צדר את החדר שלך! אין! ולא עושה לו כלום, ומצפצף גם על ההורים. אתה רואה שזה גם תלוי איזה ילדים קיבלת, וגם איזה אישה קיבלת. יש אישה בלבוסטית תופסת בית. הולכת עובדת, ככה זה, הולכת עובדת, מעמידה שתי סירים על הגז, מתנקה, מסדרת, משקת העציצית, משקת העדניות, לוקחת את הילדים, מחתלת, מחליפה, לוקחת אותם לגנים, מחזירה, ויש אחת, עד שזזה לך, וואי, כבר העשה נסעה, כבר האוכל נשרף, כבר, ואין ברירה, אתה לא יכול לתת לבית להישרף, אתה לא יכול לתת לילדים להיות עם הארץ, אז אתה חותך מהתורה שלך ומתחיל לתת יד בבית, אין ברירה. ולכן צריך גם זכות להתפלל לאישה שראויה לתלמיד חכם. יכול להיות הוא ראוי להיות תלמיד חכם, ואני ראיתי הרבה אנשים בישיבה שלי שהיו מתמידים עצומים, רק התחתנו נפלו. מה קרה? יש אישה ויש אישה. יש אישה בונה ויש אישה הורסת. אבל המקום שבה השאלה של אותו בחור בנידון דידן הוא מקום טהור. הוא לא אמר אני לא רוצה להתחתן כי אין לי כוח להתעסק עם אישה. הוא אמר הוא רוצה ללמוד תורה, וגם ניכרים דברי אמת, זה לא איזה אחד מחרטט אותנו, למה הוא יושב לומד כל היום מבוקר עד בוקר, הוא שקדן, הוא מוציא מאיות במבחנים, יש לו זיכרון פנומנלי, למה שבאמת הוא לא יסמוך על, על השולחן ערוך, לא אמרתי על הרמב״ם, שזה ילחת על המשיך נגיד, אבל זה שולחן ערוך מפורש, why not? אתה רואה שלא מצינו אף אחד מהאחרונים שמתיר, וממילא אני מושך ידי מהדין הזה, וגם אני לא יתיר. אבל אם הייתי מוצא כמה מתירים מהאחרונים, אז אולי היה מקום לפלפל. אבל אני ראשון שיחדש דבר כזה הזוי, לא תקום כזאת, ובטח לא תצא ממני כזאת תקלה. אז המקום שהוא בא ממנו הוא מקום טהור, הוא רוצה שיהיה לו זמן כדי ללמוד. אני רק מאיר שהרמ"ק כותב שמי שיתעסק בתורה ויראת שמיים יהיה לו זמן ללמוד. זה לא יחסר ממנו. אדם אומר, למה אני אקום בחצות הלילה ואני אתחיל לעשות תיקון חצות, ואחרי זה אני אגיד פיוטי דזמרה, ואחרי זה פתח אליהו, ואחרי זה את העיר רצון של הרשש, ואחרי זה את ה... אני יודע מה אמר רבי שמעון ארמית ידיים בצולותי לילה, ואחרי זה אני עוזה, נגמר כל הלילה. מה הספקתי ללמוד? לא הספקתי ללמוד כלום. כותב הרמ"ק, כל מה שתשקיע ביראת שמיים יחזור אליך פי שתיים בבומרנג. הוא לא הזכיר בומרנג, אבל זה הכוונה, זה הכוונה, זה הכוונה, יחזור אליך. שמה שהוא ייקח לו 7 שעות להבין את התוספות, אתה בחצי דקה תבין את התוספות. כי השקעת ביראת שמיים. וכשבן אדם משקיע באהבה, בדבקות, ביראה, בהתבודדות לבורא ברוך הוא, בדיבור עם הבורא ברוך הוא, זה יחזור אליו, זה יחזור, הוא יראה את עשיית הדשמיה. זה לא ילך לאיבוד, זה לא ביטול תורה, זה קיום התורה. ואני רוצה להביא ראיה, ממה שכתב המקובל רבי סלמן אליהו. מי זה רבי סלמן אליהו? אבא של הרב מרדכי אליהו. יש לו ספר על עץ חיים, נקרא כרם שלמה. הספר הזה הוא כתב אותו על כל 50 שערים של העץ חיים. מה נעשה שבאו בלילה, הגנבים גנבו תיק, הם חשבו שיש שם כסף, גנבים העיראקים, עם אח שימם, גויים, וחשבו שיש שם כסף, ולקחו את כל התיק הזה, עם ה-30 שערים האחרונים שהיה לו רק העתק אחד, והכל נעלם מאיתנו. היום יש לנו כרם שלמה רק על 20 שערים. זהו, רק 20 שערים. בכרם שלמה ראיתי שהוא כותב בשער א' ענף A. שם הוא מעריך בחשיבות לעשות חזרות בלימוד, והוא חותם בלשון הזאת, משפט. אבל זה משפט. תראו מה הוא כותב. אם יש לך זכות, יהיה לך פנאי ללמוד. עוד הפעם. אם יש לך זכות, יהיה לך פנאי ללמוד. לאדיה מהדברים שלו, וזה יתד, זה אמיתי, זה מרגניטה דלת בתמה. מה מביא לך זמן ללמוד? הזכות. אם יש לך זכות, יהיה לך זמן ללמוד. אם לא יהיה לך זכות, אתה תוציא את הזמן שלך בלחתל, בלבשל, בלקלף, בלקלח, בלשטוף,
בללכת למשרד הפנים, משרד האוצר, משרד התתות, משרד השמטות, תלך, תחפש, תעמוד בתור, 3 שעות יהיה תור באושר עד, עוד 4 שעות פקקים, 5, אבל אם יש לך זכות, טק, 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 הכל תשמוך ומסדר לך את הכל. אם יש לך זכות, יהיה לך זמן. אז אתה צריך להתפלל שיהיה לך זכות, בוודאי שצריך להתפלל על זה. נו, מה תעשה? בשו"ת משנה הלכות חלקי סימן רשיוד, הוא נשאל האם מותר להפסיק להביא ילדים משום ביטול תורה. הוא רוצה שיהיה לו זכות ללמוד תורה. הוא הביא ילדים כבר, יש לו 5 בנים, 5 בנות, מותר לו להפסיק להביא ילדים. משום ביטול תורה. זה הטעם, ביטול תורה, האישה מסכימה להביא עוד, האיש יש לו כוח להביא עוד, אבל זה עושה לו ביטול תורה בגלל גידול הילדים. מותר או אסור? מי שמכיר את המשנה הלכות היה צריך לדעת את התשובה שלו כבר ישר שהוא יאסור. בפרט מי שהוא עבר את השואה, שכל מי שעבר את השואה הוא לעולם לא יתיר שום התקן, שום דבר, כי הם כולם יש להם עניין מאוד מאוד חזק, עד רבה, פרצת ים, אבקד, מצפון, אבנגבה, שיהיה הרבה מעם ישראל, בוודאי שהוא לא מתיר את זה. לכאורה כאן עם האישה היפה, אם יש דברים אחרים זה משהו אחר, אבל הוא מדבר רק משום ביטול תורה, הוא אומר אתה תביא ילדים ואל תדאג לתורה, זה בידיים של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להוציא את היסוד הזה מדברי הרמב״ם, זה היסוד שהביא הרב סלמן אליהו בהלכות תשובה, פרק ט' הלכה א', כותב הרמב״ם כך, תקשיבו טוב רמב״ם, מעניין, תקשיבו טוב כי זה מרגלית הרמב״ם הזה, אם עבדתם את השם בשמחה, ושמרתם דרכיו, משפיע עליכם ברכות, ומרחיק את הכללות מכם, עד שתהיו פנויים להתחכם בתורה ולעסוק בה. ואם עזבתם את השם, אז מה הוא אומר? מה הברכות? שמרחיק את הצרות, שיהיה לי זמן ללמוד, שיהיה לי זמן לעסוק בתורה. מרחיק, זה הברכה. מה הברכה? תראו, כל התורה כולה לא מדברת על עולם הבא ועל גן עדן ועל תחיית המתים, אין בתורה את המושגים האלה. מה המושגים? עולם הזה, יהיה לך שקט ושכבתם ואין מחרית, וייתן לכם דיישת, בציר, בציג יציר את זרה, מלא מלא עולם הזה. בשביל מה? אומר הרמב״ם שעל ידי שיהיה לך שקט מהצרות של החיים, יהיה לך יישוב הדעת ללמוד תורה ותשיג עולם הבא. ממשיך הרמב״ם, ואם עזבתם את השם ושגיתם במאכל, במשתה, בזנות ודומה להם, מביא עליכם כל הכללות האלה, ומסיר הברכות, תקשיבו טוב עכשיו ללשון, עד שיחלו ימיכם בבעלה ובפחד ולא יהיה לכם לב פנוי ולא גוף שלם לעסוק בתורה ובמצוות. שמעתם איזה מדהים הרמב״ם הזה? מה הכללה הכי גדולה? צרות, כל היום אני רק שורף את היום שלי, אני רק שורף את היום שלי. מהילד הזה לתלמוד תורה הזה, מהתלמוד תורה הזה אני הולך לילד הזה, מסמינר אני הולך לוקח את הבת, אני מחזיר את הבן, אני לוקח את האישה, אני מסיע את הילד, אני הולך... כל היום אתה שורף ב-EGBGs! כל היום, ותורה מתאה עליה, זה בגלל שאין לך זכות. אם היה לך זכות, פתאום מישהו אומר, אני נוסע לבני ברק, אתה רוצה אני אקח את הבת שלך במקום מחה? אתה נוסע לבני ברק, אתה רוצה אני אקח? מישהו אומר, תשמע הרב, בוא אני מסדר לך את המחשב. מישהו אומר לך, ככה, אם יש לך זכות, השם מסדר את כל העניינים. ואם אין לך זכות, אתה תלך, תבוא, תתמוד בתור, תשלם, תחזור. הנה, זה מה שכותב הרמב״ם. ואת זה אני רוצה להכניס ממה שאומרת הגמרא במסכת ברכות, חטא עמוד ב'. כל המשלים פרשיותם עם הציבור, מה הברכה? אדם קורא 2, מקרא 1, תרגום, מרגיש שזה הביטול תורה הכי גדול בעולם. בוא נעמה עכשיו ברשת נסו, מה קופה אינבד פסוקים? לא נגמר, לא נגמר. יו, יו. והוא רוצה לעשות עם אונקלוס, כי לפי המקובלים צריך אונקלוס, לא רשי. מרן פרש פי היי כותב אורשי אונקלוס, אבל אני הבאתי במרכבות הרגמן חלק בית סימן יוד באור החיים שצריך דווקא אונקלוס. אונקלוס, תום ונקלום, ביטול תורה אחד גדול. חזל אומרים, בטח אתה לא התבטא לך מתורה. למה? כי כל המשלים פרשיותם עם הציבור מעריכים לו ימה ושנותיו. יהיה לך אריכות ימים ושנים. מה ההבדל בין ימה ושנותיו? אז אני אומר, ימה, אריכות ימים, יהיה לך ברכה ביום. מה שהספקת לעשות, תעשה היום. הספקת לגמור דף היומי, אתה תגמור דף היומי. הספקת לעשות 18 פרקי משנה, אתה תספיק. זה אריכות ימים, אריכות שנים, שהשנים שלך יגדלו, יהיה לך עוד הרבה זמן. וכמובן ראוי לחדש על זה תפילה. אנחנו רואים שדוד המלך ביקש על זה. יחד לבבי לירא שמך. תן לי את הלב שלי שיהיה מיוחד רק לעבוד אותך.
תן לי חדר, איזה כולל, חדר קטן, תן לי לשבת שם מהבוקר עד הבוקר, מה עם הילדים, מה עם האישה, אתה תדאג להם, אתה תדאג להם. תביא את אמא שלה שתעזור לה, תביא את אחותה שתעזור לה, תביא מנקה שתעזור לה, תעזבו אותי, תעזבו אותי, תעזבו אותי. תנו לי חדר לבד, וזה העולם הבא בעולם הזה. חדר לבד, ספרים, שקט, כוס קפה, עוגיות בלי סוכר ושקט. תנו לי שקט, תנו לי שקט, שקט, לשבת ולעסוק בתורה. ככה בן אדם גודל, זה המתנה הכי, הברכה הכי גדולה שהשם יכול לברך את הבן אדם, שקט ללמוד, שקט לעסוק בתורה. ואנחנו מתפללים על זה כל יום בקריאת שמע של שחרית, אתם לא שמים לב לזה. מה אומרים? ויחד לבבנו לאהבה ולהירה את שמך. אנחנו רוצים שהלב שלנו יהיה מיוחד רק לאהבה ולהירה, לא רוצים שהלב שלנו יהיה מיוחד לטפל בעניינים של העולם הזה. ולכן ראוי מאוד לכל אחד ואחד לייחד על זה תפילה, שלא ישוב הדעת, שעסוק בתורה. עכשיו יש עוד נדבך לדרשה הזאת, וזה על אותו בחור שהעיד על עצמו שאין לו הרהורי עבירה. ויש לזה מקור, יש לזה מקור. בזוהר וירא בדף קופיות בית עמוד בית, רב יוסף ירד לבבל, וכשהוא יורד לבבל הוא רואה שם נערים ונערות שלא חוטאים. הפך רבי יוחנן בצדיק א' עמוד ב' בבא בתרא שאומר, זכורים לי הימים שבהם נער ונערה הלכו בשוק ולא חטאו. רב יוסף יורד ורואה נערים ונערות לא חוטאים. הוא נדעם, שואל אותם, בוזיס דוס, מה, איך, מה יום יומיים? איך אתם ככה? רב יוסף כתב, הנחת לבבל חמה אינון רבקיה, רווקים דאבו איל בנפקי בנשי שפירין ולא חטאן, רואה שיוצאים בנשים יפות ולא חוטאים. אמר לו, לא מסתפין אלא מייץ רבישה? מה, הם לא מפחדים? אמרו, לא, מקדושה קדישינה התגזרנה. רמק מפרש, אבא ואמא שלנו עשו אותנו בקדושה ותארה שכמעט אין לנו יצר הרע. כמעט אין לנו יצר הרע. דאמר רב יהודה, אמר רב, צריך אדם לקדש את עצמו בשעת התשמיש ונפקי מבנים קדישים ולמסתף מיצרה בשעה. לא יפחדו מיצר הרע. אז אולי אותו אחד הוא באמת כזה שהוא לא פחד מיצר הרע. ההורים שלו עשו אותו בקדושה וטהרה ולכן הם זכו בו. ברכות חף עמוד א', רב גידול ישב על שערי תפילה. מה אתה יושב על שערי תפילה של המקווה של אנשים? אתה לא מפחד מיצר הרע? אולי גם הוא עשו אותו בקדושה וטהרה. גם הוא היה קדוש. ולכן אני לא מזלזל בזה שהוא העיד שאין לו הרהורי עבירה, אבל עם כל הפלפול הזה לא מצאנו לו היתר בפוסקים, ולכן אין ברירה והוא חייב לשאת אישה והתפלל על זה שייתן לו הקדוש ברוך הוא זמן, ואם יהיה לו זכות יהיה לו זמן לעסוק בתורה וביראה. יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. חזק וברוך.